שלוש מילים שהיו הסמל המסחרי של מגיש הטלוויזיה דאז וראש הממשלה היום, יאיר לפיד. כמה הוא אהב לשאול אותה, ראש ממשלתנו, לברר ישראליות מהי, לדוש בה, להבחן אותה. והנה כמה מוזר, ישנה שאלה נוספת ישראלית אסלית, בעברית פשוטה, עליה מתקשה או מסרב או מתחמק לפיד מלענות, וגם היא עשויה משלוש מילים בלבד. איפה שירתת בצבא? אפשר לקבל סחרחורת, להוציא גימלים ופטור מיידי מכל פעילות צבאית, רק מהניסיון לקבל מלפיד מענה עקבי, קוהרנטי ואמין לשאלה הפשוטה הזאת, הישראלית. אין סוף לגרסאות. פעם תוראי לפיד משרת בשריון, פעם בנונמם, פעם הוא סובל מאסמה, ופעם הוא חומק מקליעים בלבנון. וישנה אפילו גרסה פלאית ומיסטית, על פי הצליח לפיד בניגוד לחוקי הפיזיקה הבסיסיים ביותר, להדליק שני רימוני עשן, ואלו הפיצו עשן לשני כיוונים שונים, בהצלבה, כן? מבלי להתחשב ברוח. ניסי ניסים. רק ביממה האחרונה חשף פה, בעכשיו 14, גלעד צביק שלנו, מסמך רשמי בו נטען מלשכת ראש הממשלה, כי לפיד שרת בשריון. שבמקביל לפיד הסביר היום בראיון ליונית לוי שלא שירת בשריון מעולם. אז בין האסמה לפעילות בארץ הארזים, בין שירות בקרבת טנקים לשיבוץ בסוללה נגד מטוסים, דבר אחד ברור. כל הדרכים הצבאיות הפיקטיביות והמסתוריות של יאיר לפיד הובילו לאור הנאון המפנק של עיתון במחנה. הכי רחוק שאפשר מלבנון, הייתי שם. מנהלי ועורכי העיתון קיבלו פקודה הישר ממשרדו של ראש אכ"א. את החייל הטרי לפיד יש להציב ביחידה ללא דיחוי, בלי שאלות, ובפקודה, בדיוק כמו שלפיד אוהב. אנשי העיתון הצבאי ודאי נדמו מהאויצר שלהם שנכפה עליהם, כן, אוצר כזה. לא בכל יום מגיע למערכת לוחם כה צעיר שהספיק לשהות בחזית, לשרת במספר יחידות בו זמנית, ואפילו הכפיף למרותו את כיוון הרוח. כשחושבים על זה, יש דבר יותר ישראלי מזה? מה צועק יותר כחול לבן מצעיר ישראלי המקמבן באמצעות קשרים נסתרים את דרכו משירות צבאי מעיק לסטלבט בכסות עיתונאית במדי זית? לפיד מצפצף עליכם. הוא בנה קריירה פוליטית על שוויון בנטל, למרות שזכה תודות לאי שוויון לשירות צבאי בהזמנה אישית, ובטח שמעולם לא נשא בשום נטל. הוא לא מתבייש בניגוד לחוק להצטלם פעם אחר פעם, לעשות שימוש פוליטי באלה שבאמת לובשים מדים, ובלוחמים שלא זכו לשום קומבינה ומוכנים באמת למסור את חייהם למען המולדת. אם תשאל כל ישראלי, הוא ישלוף לך בשנייה באיזה יחידה הוא שירת, מי היו חבריו לנשק. אדוני ראש הממשלה, זו שאלה ממש ממש קלה. יאיר לפיד, מה עשית בצבא?